קושניר, אתה מוכן להתקדם, 70 שנה, זה המון אינפורמציה. אוקיי, 100%. השנה 1951, שנה חשובה בתולדות מדינת ישראל. תודה, קושניר, תודה. לא היית צריך באמת. על מה תודה? הגשת. על מה? מה? על מה תודה? אמרת שנה 51. אתה מתכוון לשנה שנולדתי בה, כן? לא, אני מדבר שזאת השנה שבה נולד הרעיון להקים את התעשייה האווירית. לא, כי אמרת... אני לא אומר, גם זה חשוב, התעשייה האווירית, אבל פה חבר נולד. טוב, רגע, התעשייה האווירית זה לא אלה מהפרסומת, תשלח לי שקט, מה תשלח לי לכן שקט, כן, נכון? פרסומת יפה ומרגשת. מאוד יפה, כן. אבל לא השאירו טלפון להזמנות. הבן אדם יושב בבית, רוצה להזמין לוויין תצפית, למי הוא מתקשר? דובל, אנחנו ב-1951. לא, קושניר, לא נכון, אנחנו 2023. אני מדבר על 1951, כשדוד בן גוריון בצוות מצומצם טסים לקליפורניה לאל שווימר, יהודי יקר שהבריח לפה מטוסים במלחמת העצמאות, כדי לשכנע אותו שיעביר את מפעל בדק המטוסים שלו לישראל. ושנתיים אחרי, ב-1953, קמה התעשייה האווירית. אוי, אני זוכר את זה כאילו זה היה שלשום. בן גוריון קרא לי לשדה בוקר, אמר לי, רבא! אמרתי לו, דוד, מה קרה? העם זקוק לך, בוא תהיה טייס ניסוי. אמרתי לו, ביג'י, מה שתגיד, אתה לא צריך להגיע לטונים האלה. נו, אני איתך. ואחרי זה מה? בכל השאר היסטוריה, מולי. אתה היית טייס הניסוי הראשון של התעשייה האווירית? כן, אבל הניסוי לא הצליח. אבל בזכותי המציאו את המל"ט. מטוס ללא טייס. מה פתאום, מדבקה ללא טלפון. מדבקה ללא טלפון? חייך שנות ה-50, מולי, לא היו פלאפונים. רגע, תבינו, קודם המציאו בתעשייה האווירית את המדבקה, ואז 40 שנה אחרי, כשהומצא הפלאפון, כבר הייתה המדבקה מוכנה קומפלט, תראה מה זה, גאונים, זה התעשייה האווירית. רואים עשרות שנים קדימה. הנה 70 שנה עברו, ותראו איזו עוצמה אנושית. כמה יצירתיות ומעוף יש כאן היום. גאווה ישראלית אמיתית, לגמרי. ותראו מה הקמתם כאן כנגד כל הסיכויים. ולחשוב שכל זה התחיל ממדבקה לטלפון, מולי. ואני ראיתי ברוש שניצב בתוך שדה מול פני השמש, בחמסי, בקרה, מול פני הסערה. על צידון התברוש לא נשבר את צמרתו, הרכין עד 10, והנה מול הים קם ברוש ירוק ורם. הנה ברוש לבדו מול השמיים, הנה ברוש לבדו עד השמיים, ברוש לבדו איתן, לו רק ניתן ואלמד. את דרכו של עץ אחד. מה אומר לכם השם נשר? נשר זה מלך העופות, לא? לא, מלך העופות זה רמי לוי. רבותיי, הנשר הוא מטוס הקרב הראשון שיוצר בישראל על ידי התעשייה האווירית. אתה מספר לי, קושניר, אני הייתי חלק מצוות הפיתוח. באמת? כן, באמת, פנתה אליי בסוף שנות ה-60, ראש הממשלה דאז גולדה, אמרה לי, ברברה, אני צריכה שתפתח לנו מטוס קרב. אמרתי לה, גולדה, תארגני לי סרגל עיפרון, והכי חשוב 0.5 קילו גלידה קרמל מלוח. נו, ופיתחת על המטוס? איזה מטוס? פיתחתי סניף של גולדה. איפה? מה זאת אומרת איפה? בשעל. נו, ומה? לא, בכל השאר היסטוריה, מולי. בהיסטוריה.
תנו לי רגע אחד לספר לכם שמטוס הנשר עשה עבודה מדהימה נכון. במלחמת יום כיפור. אנחנו חייבים לו תודה על 111 הפלות של מטוסי אויב. תודה. במטוס היו רכיבים אלקטרוניים. תודה, יפה. תודה. במטוס היו רכיבים אלקטרוניים מתוצרת ישראל. מושב מפלט 00 מתוצרת מרטין בייקר. וואו! אין לי מושג מה אמרתי עכשיו. לא, כי באינטרנט סיבים אופטיים אתה ממש מבין. בוא. לא. אתם יודעים למי עוד אנחנו חייבים תודה? חוץ ממני מוני. חוץ ממך, לגבריאל. גבריאל מי זה? לא מכיר. גבריאל, טיל ים מתוצרת התעשייה האווירית הביא לחיל הים הישגים אדירים במלחמה. חצי מהטילים שנורו פגעו במטרה, אחוזי פגיעה מאוד גבוהים בהתייחס לעובדה שמדובר לפני 50 שנה, עוד לפני הגוגלים והשפוקלים. טיל ים אני לא הבנתי רגע, מוני. הם לא התעשייה האווירית? ברור שהאווירית. אז למה הם עושים טילים לים? למה הם גם בונים את הספינות של חיל הים? כן. מה הבעיה? שקוראים להם תעשייה אווירית, למה לא קוראים להם תעשייה ימית? כי אתה לא יכול לבנות תעשייה בתוך הים. למה? איפה יחכו ההסעות של 3.5? על שובר הגלים? הנה ראש לבדו מול אש ומים. הנה ראש לבדו עד השמיים. ראש לבדו איתן, לו רק ניתן ואלמד את דרכו של עץ אחד. מול אש ומים. דרכו של עץ אחד. ב-8 בפברואר 1980 מכריז שר הביטחון עזר ויצמן על הקמת פרויקט הלוי. אוי, אני זוכר את זה כאילו זה היה מחר. שר הביטחון בא אליי, אמר לי, ברבא, אמרתי לו, מה עזר? מה, גם עזר פנה אליך? כן, הוא אמר לי, אנחנו רוצים לפתח מטוס קרב. אמרתי לו, שוב מטוס קרב? כבר פיתחתי לגולדה. אבל עזר רצה משהו הרבה יותר משוכלל. נו, ופיתחת לו? פיתחתי לו, פיתחתי לגולדה, למי לא פיתחתי? נו, ומה? מה, עוד פעם מה? כל השאר היסטוריה, מולי, איפה אתה חי? 7 שנים ערך הפיתוח של המטוס שיש אומרים שהיה הטוב בעולם. נכון. ב-31 בדצמבר 1986 ערך מטוס הלוי את טיסת הבכורה המופלאה שלו בשמי ישראל. ומיד, אחרי אותה טיסה מופלאה, החליטה הממשלה לגנוז את הפרויקט. והופ, הלכו לפח 2 מיליארד דולר. אוי ואבוי, מהפקה של מי זה ירד? מה זאת אומרת, מהפקה שלי? זה מהפקה שלו? עזוב אותו, סתם פקה. די, לא לריב חברים, בואו, תירגעו. אחרי האירוע אני מזמין את כולכם לארוחת ערב על הפקה שלי. בסדר. רגע, קושניר, בכל זאת 2 מיליארד דולר זה המון כסף. תגיד, כמה זה בפאונדים? 2 כפול 3. 1.73 מיליארד פאונד. פחות. כן. כמה זה 1.70 מיליארד פאונד בבתים תאילנדים? 70 מיליארד בת. וואו. כן. זה המון כסף. כמה זה בדולרים? 2 מיליארד דולר. זה לא... לא כזה. לא כסף, לא. יש לך עליך איזה 2 מיליארד פה. כרגע לא, אבל עוד כמה אירועים כאלה ויהיה. יהיה יום אחד עוד יהיה יום אחד עוד יהיה לי יהיה מה שליבי מבשר לי עוד יהיה לי יהיה לי קצת ממה שחסר לי למה לא, תגיד לי למה לא, בשבילי גם בשבילו. יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אבחן, יום אחד אולי אפרוס כנפיים, וזה יהיה כל כך נחמד. אז ראינו שאתה
התעשייה האווירית נמצאת גם בים, אבל מסתבר שהתעשייה האווירית נמצאת גם במקום שאין בו אוויר בכלל. אתה מדבר על המנועייה בנתב"ג. לא, אני מדבר על החלל. אין על החלל של ישראל. לנו הישראלים יש את החלל הכי טוב בעולם ואת החול הכי טוב בעולם. באיזה עוד מדינה תמצאו כזה ירח? אבא, יש לה ירח תעשייה. מטפטף עלינו. לא. התעשייה. יש לתעשייה האווירית אחלה נציגים בחלל. ויש לנו גם את אופק החמוד. ויש גם את עמוסי ששומר עליו. אני לא יכול יותר עם הלוויינים האלה, אני אומר לכם. מה קרה? פקקים, וכל פעם שאני ממריא לחלל, אין מקום לזוז, כמה לוויינים. אתמול נתקע בי לוויין רוסי מאחורה, ברח לו, השאיר פרטים, אני משתגע! לא ידעתי שאתה טייס לוויין. אני נווט לוויין, זה פיתוח סודי של התעשייה האווירית. מה אתה אומר? הרי מה היה שהקמתי את ווייז? אתה הקמת את ווייז. לא הקמתי את ווייז, אז מי אתה חושב שהקים את ווייז? איפה אתה חי, מוני? אולי תפסיק להפריע לי? כשהקמתי את ווייז לא שמחתי על הלוויינים של ה-GPS. שלחתי לוויינים משלי, כי איך יכול להיות שהעולם לא ייחשף לאינפורמציה הכי חשובה ביוניברס? הרכב נעצר בשולי הכביש בהמשך הדרך. וואו. צודק, וככה בזכות הלוויינים יש למדינת ישראל עיניים בשמיים ואנחנו יכולים לראות כל מה שהאויבים שלנו עושים. כל דבר שהם עושים. כל דבר. למה זה טוב? למה זה טוב? למה זה טוב? נגיד לאיראן יש 20 פצצות אטום. נו, נגיד. אז שנדע. מה זה עוזר שנדע? שנדע. ידע זה כוח. כן, איזה כוח, זה סתם מפחיד את האנשים. די כבר מפחיד אותך, מה יש לכם עם הפרסים? פרסים לא יזרקו טיל. נראה לך שפרסי יזרוק טיל? אתה יודע כמה עולה טיל? פרסי לא יזרוק טיל אם לא יבטיחו לו שיחזירו את זה שלם. חברים, אין מה לפחד. יום אחד נראה שלא אחד, יום אחד אולי יפוס כנפיים, וזה יהיה כל כך נחמד. יום אחד אולי יפוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אחד, יום אחד אולי יפוס כנפיים, וזה יהיה כל כך נחמד. עוד יהיה יום אחד, עוד יהיה יום אחד, עוד יהיה יום אחד, עוד יהיה יום אחד. בשנת 2010 גוגל מכריזה על תחרות עולמית. איזו מדינה תצליח לנחות על הירח ולצלם ממנו תמונות? והרבה מדינות נכנסות לתחרות, ובישראל האחריות מוטלת כמובן על תעשייה אווירית. אני לא אשכח יום שלישי, 10 בלילה, גשם שוטף, מתקשר אליי המיליארדר מוריס קאהן. מוריס קאהן, גם הוא התקשר אליך. מה קרה? וביידן גם התקשר אליך? לא, עם ביידן אני לא מדבר כבר חצי שנה, אני חסמתי אותו. בקיצור, מוריס אומר לי, בחייאת באבא, תעשה לי סוס. אז עשיתי לו, באבא, כבר היית במצב הרבה יותר טוב. מאז שיש לך ילדה קטנה, אתה לא ישן מספיק. אוי, ילדה נהדרת, ביום שישי היא עלתה לכיתה ג'. נהדר. תגיד, איך קוראים לה? יש לה שם נהדר, קוראים לה... איך? רגע, היה לי את זה בטלפון. לא, בבוקר זכרתי, רגע, משהו שמתחיל בשיר, תמשיכו, רגע. טלפון לא מתחיל בשביל. ובינתיים בתעשייה האווירית מתחילים לפתח את בראשית, הגשושית הראשונה שתנסה להגיע לירח. גשושית? גשושית. גשושית נשמע כמו משהו שבגללו הולכים לרופא. גשושית, מהמילה לגשש. בסופו של דבר ישראל מנצחת בתחרות ושולחת את בראשית לחלל. גדול, נו היה לנו הישג מטורף! נו, לאיזה מקום? היינו הראשונים להתרסק על הירח. רגע, חבר'ה, זה מה שאתם חושבים. מה? בואו שנייה. אולי סיפרו לכם שבראשית התרסקה, אבל אני רוצה לספר לכם סקופ מטורף פה, הכל תוכנן מראש. די.
וראשית תנחת על הירח, תתפצל להרבה חלקים קטנים. די. כל חלק הולך עכשיו לכיוון אחר בירח, מגשש, סורק, מעביר להם מידע על מקומות פוטנציאליים. היה כתבה על פוטנציאלים למה? למשרדים חדשים, לארגון העובדים, לוועד. וואלה? כן. למה דווקא על הירח? זה מה שהוועד רוצה, רוצים בלי כוח משיכה. הם עוד בזה. בלי התנגדות. שיהיה להם הרבה יותר קל. כן. המילים מרגיעות מהרגש עוד סתום, כל מילה במקום והלב נשאר אטום. והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים מאוד. 2 דקות מספיקות, תני לי יד ונצעד מפה, גם בגוף, גם בלב, עוד תתני לגעת בכאב. והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. והנה הגענו ל-2023. ו70 שנה חלפו להם ביעף, ומה שהחל במוסך מטוסים קטן, בשדה קוצים קטן, ליד לוד, הפך למעצמה טכנולוגית עולמית. התעשייה האווירית נמצאת בכל מקום ומעניקה לנו שקט במרחב הרועש שבו אנו חיים. ועבורנו, גבירותיי ורבותיי, זהו כבוד גדול לעמוד כאן לפניכם על הבמה, כישראלים שנולדו כאן לפני 70 שנה. הופ, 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 אל תכליל. חוץ מהתינוק הזה, חוץ כן. מהתינוק. תודה רבה לכם על כל הפלאים שאתם מחוללים יום יום. כן, בזכותכם, עובדי התעשייה האווירית, אפילו השמיים הם הגבול. לא הגבול. לא. לא הגבול, לא. תודה לכם. מה שבטוח, אנחנו אחרי שהכרנו אתכם יוצאים מפה הרבה יותר מחוזקים.